ערב טוב, צופות וצופים, ערב טוב, נווה דרומי. ערב טוב. אהלן, נשמע. בסדר, תודה. אני חושב שתמונת היום, תמונת היום הייתה אותו גיס שנעמד והצטלם בעקבות מותה של יולדת בת 32 והעובר שלה. והסתבר שהם מתנגדי חיסונים, היא לא התחסנה, והוא הסביר שהיה לו גם דף לוואטסאפ, והם הפיצו את המידע הזה, אז הוא אמר, עכשיו אני הורדתי את זה, אני לא שלם עם זה. תראי, מה שאני באמת רוצה להגיד, אני לא יכול להגיד. מה אני חושב על הבחור הזה? על מה, כמה, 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 כמה כפרה הוא צריך לעשות על הדבר הזה? אין שום סיבה שבעולם, שהיא הולדת בת 32, הייתה צריכה למות מקורונה, כשיש חיסונים. למה? איזה חוסר אחריות. הרי אין לו שום ידע מדעי, ואין לו שום ידע רפואי, אבל בכל זאת הוא לקח לעצמו את החירות ואת החופש, זה בסדר, כן? להפיץ את המידע הזה. זה הרגיזתי ברמות... זה מעצבן. ברמות אחרות. ואגב, הוא גם הסתמך, גם לתקשורת יש פה אשמה, כי הוא, מה הוא מבין, כמו שאתה אומר? אבל הוא שמע את יורם לס אולי בערוץ החדשות. לא, אי אפשר, אי אפשר, זה לעשות הנחה לבן אדם. בן אדם צריך להיות אחראי. מה אתה מבין בחיסונים, ביולוגיה וברפואה, שאתה מרשה לעצמך להקים קבוצה של מתנגדי חיסונים? על סמך מה? איזה ידע אפידמולוגי יש לך? איזה ידע ויראלי? מה למדת? מה הבנת? מה הכרת? אלא אם כן אתה בעצמך וירוס, או שאתה מטפל בווירוסים, אל תרים כאלה קבוצה, כאילו באמת זה, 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 זה רק מראה עד כמה, אתה יודע, ידענו שזה יקרה, ידענו שיבוא הרגע הזה, ואחד ועוד אחד יהיה שווה שתיים, אחד, תחשבי את מסע האשמה, ואת יצורי המצפון שיהיה לו כל החיים, ורגע ששמה, שאין בכלל ספק, שבאותה משפחה זה מה שנאמר, שלא צריך להתחסן. אז אני מאחל להם באמת, את יודעת, אין מה... לא, זה היה קורא הלב, זה היה קורא. לא מהלוויה, זה היה... בלתי יאמן, לראות ילדים, צריכים לקבור את אמא שלהם. סתם. סתם, סתם. זה אחד, נושא נוסף שרציתי לדבר עליו, אבל קודם בוא נעבור אלייך, כדי שיהיה כאילו, שלא יהיה, שאני לא גמור לך את כל נושא הפתיחה. בוודאי, כי אני פמיניסט. באמת, סתם, אני צוחק. אני רציתי לדבר על מה שאמרה היום קרין אלהרר מיש עתיד, אם אפשר להעלות את הסרטון הקצר הזה שרואים אותה מדברת שם בזום, ויש לנו את זה? אז אני כן, אני רוצה להחליף את הממשלה. אני אעשה את זה עם כל מפלגה שרואה ומכירה בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, גם במשותפת הם מכירים בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, ולכן אני לא רואה אין זה שום בעיה. צריך לומר, הרשימה, א', זה ציוץ של יהודה שלזינגר, הוא הביא את זה, צריך לומר, הרשימה המשותפת, יש, אתה עושה גוגל, אחמד טיבי מדינה יהודית, אתה מוציא משפטים שלו, שהוא אומר שהוא לא מאמין בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. כן. קרין אלהרר, מיש עתיד, חוזרת על הדבר הזה כבר כמה פעמים, אף אחד לא מאיר לה... אני אסביר, יש משהו, קודם כל, התקשורת הישראלית מרימה, ולא עוסקת בנושא הזה. שניים, אני באמת, את יודעת, לצפות מאנשים שנמצאים ביש עתיד, מפלגה שמונגת בידי אוויר חם, לאיזשהו עמת מידה של קצת, של דיוק, זה כנראה מוגזם. כי המפלגה המשותפת, המפלגה הערבית המשותפת, לא תומכת בישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית. היא לא נלחמת נגד זה, לא מעיזים להגיד את הדבר הזה. אבל בוודאי שבתפיסה שלהם, בסופו של דבר צריכה להיות פה מדינת כל אזרחיה. והם לחלוטין לא תומכים במדינה יהודית דמוקרטית. וכל התירוצים וכל הניסיונות להכשיר את השרץ לא יעזרו. הרי הם מכשירים את זה, כשאתה מראיין את קרין אלהרר, יצא לי ראיין אותה, היא כל הזמן אומרת, אבל לכם יש את בן גביר. אבל תראו את בן גביר. אבל בן גביר הוא ציוני. בדיוק. ובן גביר לא אומר, אגב, אתמול היה רגע מדהים מבחינה פוליטית. היה את הסרטון שבן גביר הוציא מטעם ציונות דתית, על באמת, על היחסים ה... לא יודע איך לקרוא לזה, היחסים המוזרים. תודה, כמעט אמרתי. שיהיה בסופו של דבר, שיהיה את הממשלת... שר, לפיד, בנט וכו', וביניהם, ועבודה. ביניהם אתם הזכירו את אותה אבתיסאם. אבתיסאם אמרנה, והדברים שלה, והשתמשו באימוג'י של היטלר. עכשיו, בטעם טוב זה לא היה. זה היה וולגרי, זה היה חסר סאבטקסט, היה שם רגעים מצחיקים. זה היה בן גבירי. אבל זה לא היה מוגזם, כי הם הגיבו לדברים שהיא אמרה. ההתקפה עליו, אגב, של הימינה, על בצלאל, שהיא התנער מהסרטון הזה.
אז בדיוק הייתה הדוגמה של האוברקיל של השמאל. יא מטומטמים. יש לכם עכשיו סכסוך בין איתמר ובצהל, הם רבים ביניהם. אתם באים והם לוקחים את העמדה של השמאל. איך הם העיזים להשתמש בהיטלר? וואלה, כל הזמן משתמשים בהיטלר. בארץ משתמשים בנאצים. מראה אינה השתמשה בהיטלר. סקן הרמטכ"ל השתמש בזה תהליכים. הגברת הזאת לא השתמשה פעם אחת, עשרות פעמים. אז אתם מתנפלים, ובקיצור, במקום לנצל את המומנטום לטובתם, הרימו להנחתה לבצהל. פוליטיקה צריך לדעת לעשות. בואו נתחיל. הערב בסיפור המרכזי, על רקע התקדמות מבצע החיסונים ופתיחת המסחר והתרבות, טרגדיה בירושלים. אישה בהיריון בת 32 ועוברה נפטרו מקורונה. 8 נשים נוספות בהיריון במצב קריטי ועשרות נשים נוספות מאושפזות. מיד, ראיון עם סגן שר הבריאות יואב קיש. אוהבת לשפץ, ערך הוויקיפדיה של עורכת הדין ליד בן ארי, שופץ על ידי גולש מסתורי שדאג להלבין פרטים לא מחמיאים בנוגע אליה. אפס באכיפה, עיריית ירושלים ביצע אפס פעולות אכיפה כנגד עברייני בנייה בשכונות שנמצאות מעבר לגדר הביטחון ואפילו לא סעירה בהן. מיד נהיה עם כל הפרטים. וגם שבט אחים גם יחד, דווקא בשיא השסע החברתי, עשרות צעירים חרדים לפני גיוס חברו למשפחת גולדין במרוץ למען השבתו של הדר. הסיפור המרכזי מתחילים. ושוב ערב טוב צופות וצופים, וערב טוב גם לך, נווה דרומי. שבוע לשבוע זה... אני מדייק בנווה, תדעי לך, נמצא איתנו פה גם הלל, שפעם בהתחלה קראתי לו הלל, אבל שמו הלל ביטון רוזן, שהוא כתבנו הפוליטי. שלום הלל. שלום נווה, שלום הלל. יפה, כולם אומרים את השמות מצוין, אני מבסוט. יש לך עדכון על סיפור הזיהום המטורף בים. כן, אז אנחנו מפרסמים לראשונה כעת, ראש הממשלה בשיתוף פעולה עם השרה להגנת הסביבה, מוציאים הנחיה לגייס מאות מובטלים, אנשים שאיבדו את מטה לחמם בתקופה הלא פשוטה הזאת, לטובת טיפול כעת בחופי ישראל שזוהמו באמת בצורה חסרת תקדים. מדובר באמת באסון אקולוגי מהגדולים שידענו. מאות יספיקו לטובת הניקוי הזה? כרגע מתחילים במאות עובדים. בואו לא נשכח שגם צבא הגנה לישראל הולך להשקיע לטובת הפרויקט הזה גם מטובי חייליו, ובנוסף עשרות מיליוני שקלים גם יועברו כבר מחר בישיבת הממשלה, בכדי יטפל בנושא הזה. אז באמת ראוי לציין, אתה יודע, היום שמענו הרבה מאוד ביקורת ממפלגות, בעיקר מהצד השמאלי, שהממשלה לא עושה ולא מטפלת, אז גם השרה וגם ראש הממשלה כאן במהלך מהיר מאוד מגייסים מאות עובדים, עשרות מיליוני שקלים, כדי לטפל בדבר הזה. כבר יתרו את ה... לא יתרו את האונייה המלכלכת. הלל ביטון רוזן, תודה רבה לך. אנחנו מאמרים למר שלום לסגן שר הבריאות, יואב קיש, בלייביו, מהוד השרון, שלום. שלום, ערב טוב, הראל ונווה. ערב טוב, אתה יודע, אולי בכל זאת נתייחס, כי יש לזה איזה קשר לבריאות, אנחנו מודאגים ב... מהזיהום בהקשר של מתקני ההתפלה בישראל, או שאנחנו יכולים להיות בטוחים שהזיהום לא חדר לשם? תראה, סביבה ובריאות זה דברים שהולכים ביחד, זה ברור לנו. הנושא הזה של זיהום הים יכול להשליך גם, כמו שאמרת, נושא ההתפלה. אני חייב לומר לך שאני, ממה שאני שמעתי, לא שמעתי עוד איזושהי התייחסות ספציפית למתקני ההתפלה כרגע, אבל אין ספק ש... כל התופעה שאנחנו רואים בחופים והנזק הסביבתי הוא גם משפיע על הבריאות. אנשים נושמים את זה, הם מסתובבים בחופים, צריך מאוד להיזהר. אם זה משהו, מסר שאפשר להוציא, זה לא ללכת לבד לים היום, רק מי שהולך לנקות תחת השגחה והנחיה ברורה של רשויות מקומיות או גורמים מוסמכים. תראה, כמעט שכחנו את הקורונה, אבל היא עדיין איתנו, והיום התעוררנו, בעצם קיבלנו גם סתירת לחי מהמציאות. המותה של אותה יולדת, גם הקשר למכחישי חיסונים וכולי, והכל קורה ממש שאנחנו ביציאה מתחילים לצאת אתה יודע, מתחילים לחזור לחיים נורמליים. איך אתה רואה את הדברים? מה הצעדים שבכל זאת אנחנו צריכים לקחת לאחור? תראה, אנחנו בשבוע סופר קריטי. בעצם השבוע קרוב, אתה רואה, אני מזכיר לכולם את מה שהיה שבועיים אחורה. שבועיים אחורה יצאנו לראשונה מהסגר. ואנחנו צריכים לראות האם מגמת הירידה בתחלואה נשמרת, ואנחנו יכולים להרשות לעצמנו להמשיך עם הפתיחה, או חס וחלילה, לאור הפתיחה, אנחנו נהיה באירוע אחר ובעליית תחלואה. ובעניין הזה חשוב לומר, אנחנו בפריצת דרך
עולמית. רק למדינת ישראל יש את האפשרות לצאת עם החיסונים כמו שאנחנו יוצאים. אתה יודע, אני דיברתי עם חברי פרלמנט מגרמניה על תו ירוק. הם לא הבינו על מה אני מדבר. כי אצלהם אין את המיליונים שמחוסנים כמו אצלנו, נגיע למעל 50% מהאוכלוסייה. זה דבר שקורה, זה הישג מדהים. שיתוף פעולה של הציבור מצד אחד, קופות החולים וההישג הבאמת הכי משמעותי של ראש הממשלה בזה שהוא הביא לפה את החיסונים לפני כל העולם. יש לנו אפשרות לצאת מהקורונה, לצאת ראשונים מהעולם, צריכו, לכו להתחסן. יואב, מה קורה עם החיסונים? יש שמועות שהחיסונים הולכים להיגמר, אבל שיש עוד של מודרנה, זה נכון? תראו, זה לא הולך להיגמר, כי באמת חיסוני מודרנה מגיעים. המשלוחים מפייזר זה לקראת סיום חוזה ראשון, ובאמת מדובר על עוד מספר משלוחים. כל מי שחוסן בפייזר, יהיה לו גם מנה שנייה בפייזר, אנחנו לא מערבבים, אבל בשלב, אני אגיד של מספר שבועות מהיום, מדינת ישראל תתחיל להשתמש יותר ויותר בחיסוני מודרנה שצריכים להגיע. אין בעצם הבדל עצום ביעילות. גם מודרנה עוברים את ה-90%, אם אני זוכר נכון. מדען אני לא, אבל אני שואל אותך, אתה בקיא בטח יותר. מודרנה עובד בדיוק באותה שיטה כמו פייזר, מה שנקרא mRNA. כל התוצאות של ניסויים מאוד זהות. אני חושב שאפשר להיות בטוחים לחלוטין במודרנה. היתרון של פייזר, לפחות מבחינתנו, שבמדינת ישראל כבר חוסנו מעל 4 מיליון איש בפייזר. אז זה ההבדל היחידי. מבחינת כל תוצאות הניסוי, אין ביניהם שום הבדל, ויש אחידות בין החיסונים ובשיטה. כן, אבל מודרנה, נדמה לי, אסור לנשים בהיריון, ולכן האם שומרים, האם הגענו למיפוי החיסונים של נשים בהיריון? זאת אומרת, אנחנו מסוגלים לתת היום חיסוני פייזר לכל הנשים בהיריון שכרגע נמצאות בהיריון? אני לא יודע איך אפשר לבדוק את זה, אבל אני טועה. אנחנו מסוגלים לתת פייזר, מסוגלים לתת פייזר לכל מי שרוצה, ויותר מזה, מי שרוצה, לכו להתחסן. בואו נמשיך את המאמץ המדהים הזה. אתה יודע, אנחנו באירוע שמתכנס פה מכל הבחינות, אנחנו עוד מעט בבחירות, יש לנו מהלך שיאפשר לנו לשחרר את המשק. זה הישג מדהים של ממשלה שהוביל נתניהו של השחרור הזה. אני חושב שיש לנו גם הזדמנות מאוד גדולה בבחירות להוביל סוף סוף לממשלת ימין. אוקיי, אבל אני בכל זאת נשאר איתך בתחום המקצועי. פורים לפנינו, פורים הקודם היה פתח את עונת הקורונה במידה מסוימת, הדבקות. כמה אנחנו מוכנים לקראת פורים? תראה, באמת פורים הקודם הביא לתוצאה רעה. דרך אגב, אז לא כל כך הבינו ולא כל כך ידעו, וגם לא שמרו, גם לא היו נחיות לשמור. אך פורים הזה, חד וחלק, כולם מבינים שצריך לחגוג אותו אחרת. אסורות, כל ההתקהלויות, כל המסיבות, כל הדברים האלה, אסור שיקרו. יש שאלה מאוד גדולה שאנחנו מתלבטים בה עכשיו במשרד הבריאות. אני מאמין שהיא צריכה להיות מוכרעת ביומיים הקרובים. האם אנחנו הולכים למהלך של אכיפה ואיסור שיכול להיות עוצר לילה, כן או לא, בשביל למנוע התקהלויות אסורות, או שאנחנו במקום מסוים סומכים על האחריות והבגרות של הציבור שמבין היום היטב את הסיכון. אז כרגע זה מה שעל הפרק, אין עוד החלטה בעניין, יש דעות לכאן ולכאן. נכון, כן, עכשיו אין הנחיות חדשות בנוגע לפורים. אתה תצטרך לאשר דבר כזה בממשלה, יהיה לכם רוב עם הממשלה הפריטטית על עניין עוצר הלילה, אני מבין, על יום חמישי בלילה אתם מתכוונים. כן, תראה, מי שיוביל את ההחלטה זה אנשי המקצוע במשרד הבריאות, הם אלה שיחליטו והם אלה שיובילו, וזה יגיע לשולחן הממשלה, קבינט הקורונה. אתה צודק, אנחנו ראינו את הממשלה הפריטטית הזו לא מתפקדת, כשכחול לבן רצו רק לפתוח ולפתוח, והיו במקום שאסור היה לעשות את זה, ראש הממשלה התעקש מולם, הגיע למשבר מאוד קשה, בסופו של דבר הגענו לאיזשהו הבנות שגם משרד הבריאות היה שותף להם וחתם להם. השאלה, מה יקרה ספציפית בשאלת פורים, אם משרד הבריאות יוביל החלטה לעוצר, אני חושב שזה יהיה אחרי בחינת כל הדברים, אני חושב שבמקום הזה... ואם יהיה עוצר, זה... ואם יהיה... לשחק פוליטיקה. אם יהיה עוצר, אנחנו מדברים... צריכים להפסיק לשחק פוליטיקה, ומדובר... מדובר רק יהיה על עוצר לילה, זה על זה. בערב חמישי? לא, אני פשוט מנסה להבין את ה... להגיד לציבורים גדולים... לא, אז... מה? אז אני אומר עוד פעם, זה מתחיל בערב חמישי, ייתכן שימשיך, הרי אנחנו על סוף שבוע ארוך של פורים. אני, כל הדברים האלה נבחנים, אני גם לא רוצה שיצא איזו אמירה, okay. שכאילו אמרתי הולכים לעוצר לילה. אז אני רוצה לדייק את דבריי. אנחנו מבינים שלקראת פורים יכול להיות אירוע של הפרות רבות. כדי למנוע את הדבר הזה, אנחנו מתלבטים בין הסברה ומיקוד באחריות ציבורית,
או אם לא יהיה ברירה, ללכת להפעיל נושא של עוצר לילה. הדברים נשקלים, עוד לא התקבלה שום החלטה בנושא. כן. סגן השר קיש, איפה נולדה השמועה לפי הישראל במסגרת העסקה להחזרת אותה נערה העבירה חיסונים למשטר אסד? תראי, אני הבנתי שזה הגיע ממקורות שונים, אני יכול לומר זרים, אני יכול לומר לך שבהסכם יש אכן התייחסות לסעיף שאנחנו מחויבים לשמור עליו סודיות, זה הובהר בממשלה, כל השרים דרך אגב חתמו בעד, אני יכול לומר לך שלולא הקשר הבאמת מיוחד בין ראש הממשלה לפוטין, כל האירוע הזה יכול להיות שהיה מסתבך והיינו מוצאים את עצמנו באירוע של ישראלית שנמצאת בסוריה גם הרבה שנים. אני חושב שבמידה מסוימת זה שלקחו החלטה עכשיו ומה שנקרא גמרו עם זה מהר, זו הייתה החלטה הנכונה, ואני חושב שלא סתם כל הממשלה הצביעה בעד ההחלטה הזו. תגיד, זמן לפוליטיקה יש לך לעשות בעצם? כאילו תהיה בסוף בסוף אתם יושבים, חוטפים בראש, בכל שיכולים להגיב ותחושה שאין מערכת, אתה יודע, היו פה שלוש מערכות בחירות, הפעם תחושה רדומה לחלוטין, לא? סגן השר קיש. קודם כל אני מעריך שזה יתעורר. דבר שני, זה טבעי גם קצת בגלל הקורונה, אנשים לא עושים כנסים והם מתרחקים ונמנעים מכנסים. יכול להיות שעכשיו עם התו הירוק אתה תתחיל לראות אולי אירועים יותר ויותר של פוליטיקאים כאלה ואחרים שעושים אירועים מוסדרים של תו ירוק, אבל אני חייב לומר לך, אני ובמידה מסוימת פונה גם לציבור, אנחנו בשנתיים קשות, עם החלפת שלטון, עם אי תפקוד, עם ממשלה פריטטית שלא מתפקדת, יש לנו פה הזדמנות יוצאת דופן להוביל לממשלה ימנית בהובלת נתניהו. רק כל הליכוד מבטיח את זה, מנסים לפצל אותנו בימין, עם כל מיני ימין שהולך וימליך בסוף את לפיד. צריך להבין שמי שלא מצביע לליכוד, הכל שלא יכול בסוף למצוא את עצמו תומך בלפיד. וזו השאלה, ובסוף שיבוא יום ההצבעה בקלפי, כל אחד שהוא משלשל את הפתק, שיבין שלא סתם הגענו למצב הזה של תו ירוק, של כלכלה שמצליחה. אני חושב שבמקום הזה הבחירה תהיה מאוד קלה בנתניהו גם לממשלה הבאה. סגן שר הבריאות יואב קיש, תודה רבה לך. תודה רבה. ואיתנו באולפן פרופסור יונתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק. נגיד לו, שלום לך אדוני, הנה הוא מסיר את הטקס הסרת המסכה. שואל אותך, אתה היית עושה עוצר לילה ביום חמישי, שישי? הכל תלוי איך יראו המספרים עד יום חמישי, ואיך תהיה האווירה בציבור. אמרתם בצדק, בשנה שעברה היה מותר 100 איש תחת קורת גג אחד. אני זוכר את קריאת המגילה בבית כנסת, המחיר היה מאוד מאוד כבד. השוני הוא מצד אחד מוטציה בריטית הרבה יותר מדביקה מאשר הווירוס המקורי, אבל מעל 50% מהאוכלוסייה מחוסנת, כאשר 90% מהאוכלוסייה בסיכון מחוסנת. אני לא הייתי רץ לסגרים, הייתי מסביר גם לרוץ להתחסן, שזה כבר לא יעזור לפורים אלה שלא התחסנו, אבל בעיקר משמעת, משמעת, משמעת. לקרוא את המגילה, אם אפשר, במקומות פתוחים, לא להתקהל, קפסולות, הקפידו על בתי. אני רוצה לחבר אותך לסיפור הזה, כי זה באמת, זה האירועים של החודש האחרון, היולדות שחלו, והיום הסיפור הטרגי של אותה יולדת, בת 32, באמת, ילדה עם 4 ילדים, נפטרה מקורונה, בגלל שהיא לא התחסנה, ראינו גם את גיסה שהיה לו קבוצה של מתנגדי חיסונים. לדעתי, גם הציבור הדתי. מה עושים עם זה? אז קודם כל, צריך לזכור יש עדיין, לפחות עד לפרסומים המדעיים של אתמול, מחלוקת האם המוטציה הבריטית הזאת שמציפה את הארץ היא רק יותר מדבקת, וזה שאנחנו רואים יותר נשים בהיריון, זה בגלל שיש פשוט יותר נדבקות בהיריון, ורואים את קצה הקרחון של החולים הקשים, או שהיא גם יותר אלימה. אני חושב שהאירועים, העובדה שמאושפזות כרגע 29 נשים בהיריון במצב קשה בבתי החולים בארץ, נותנת תמיכה לאלה שאוסרים... למה דווקא נשים בהיריון? שהווירוס הזה הוא יותר אלים. תראה, יש במדינת ישראל 180 אלף לידות בשנה, הריון נמשך 9 חודשים, יש כרגע 130 אלף נשים בהיריון. כן, אבל מה זה? אני שואל מבחינה... אתה רואה גם ילדים, אתה רואה גם עדיין מגיעים למיונים הביולוגיים. כן. חולי הקורונה מגיעים בין 50 ל-100 איש ביום, שמתוכם בין 5% ל-20% מאומתים, והמכנה המשותף של כולם. כולם כמעט עד אחד, שהם לא חוסנו ושהם צעירים. וזה מדהים. כלומר, עד עכשיו, הרי כשהתחילה הקורונה, בעצם חיינו בתחושה, גם על הילדים שלנו, ותכף נדבר על בתי הספר, שאוקיי, זה פוגע במבוגרים, זה יכול לפגוע בבני 50 ומעלה, וכולי, אבל כאילו הילדודס והצעירים, הכל בסדר. ועכשיו בעצם מה? זה בגלל המוטציה הבריטית, ושוב, אין לנו שום אינדיקציה לדעת אם היא באמת יותר אלימה?
אז אני אומר שוב, הווירוס הזה מחנך אותנו לצניעות. אם אתה תיקח את כל מה שהפרשנים, כולל עבדך הנאמן, אמרו בשנה האחרונה באולפנים, אנחנו לא יכולים להיות כל כך גאים. חייבים להיות צנועים. הווירוס הזה הוא בוודאות הרבה יותר מדבק. לכן נראה הרבה יותר ילדים, הרבה יותר נשים בהיריון, הרבה יותר צעירים. מחלות קשות זה קצה הקרחון. אתה לא רואה ילדים בלי מחלות רקע מאושפזים בטיפול נמרץ. אתה לא רואה במחלקות הילדים. וגם נשים בהיריון. אם יש קבוצה כל כך גדולה של נשים בהיריון, אז יש 29 שהם במצב יותר קשה. אתה צופה שהמקרה הזה ישלח עוד אנשים להתחסן? את כל אלה שהתלבטו וחששו? אני לא יודע אם את כל אלה. הסטטיסטיקה מדברת, שוב, סטטיסטיקה מארצות הברית, הרושם שלי שגם בארץ, שיש 10% שלא התחסנו לעולם. יש 30% שמהססים. המהססים האלה, אנחנו רואים אותם. בחודשים האחרונים, מאז שיש חיסון בארץ, ככל שחולף הזמן, מיליונים מתחסנים, תופעות לוואי קצרות טווח, אפס, קרוב לאפס. זה צמרמורת של כמה שעות, או כאבי ראש, או חולשה, שמגיבים לאקמול, זה לא נקרא תופעות לוואי. פרופסור הלוי, אבל אני חושב שזה... החיסון הוא יעיל ובטוח, אין לנו חולים קשים. אבל אנחנו רואים, הסיפור של חיסוני הקורונה התלבש על משהו שכבר קיים במדינת ישראל לא מעט שנים, שגם יצא, אגב, צריך לומר, חלק מאותן שמועות נגד חיסונים, ואני לא מדבר רק על קורונה, יהיו גם מתוך ממסד, מתוך צוותים רפואיים, בעיקר חיות וכולי, ואני בטוח שאתה בירושלים, נתקלת בלא מעט קהילות, שוב, אני לא רוצה לתת בהם סימנים, אבל שמסרבות להתחסן, אתה נותן בזה, יש לך, אני לא יודע מה, איזו תובנה מיוחדת, איך אפשר להיאבק בזה? באנטי נגד המדע הזה? אני חושב שמדובר בקהילות שלמות, אני חושב שהרשתות החברתיות פה עושות את זה יותר קשה ממה שזה היה. טענות קשות לאנשים שלא חיסנו את ילדיהם לחצבת, למשל. אתה פה חצבת לפני שנתיים, שלוש. דיברו על אוטיזם, למשל. יש אין ספור מחקרים שהזימו את הקשר לחלוטין. אני חושב שהרשתות החברתיות גורמות לזה להיות מופץ יותר, אבל אני חושב שהאמת הזאת מתנפצת מול העיניים. כל הרופאים אצלך התחסנו? הרופאים כמעט 100%. האחיות, יש את העניין הזה, מכיוון שכל כך הרבה אחיות הן בגיל הפריון, שאין לו שום בסיס. כשחושבים מה זה מסנג'ר RNA, וחושבים על זה... ואתה לא מצליח לשכנע את האחיות, הן מכירות אותך. אתה מנהל בית החולים, הן מדברות איתך. א', 80% התחסנו. אנחנו מדברים על אותם 20% שעדיין נותר הספק בליבם, והן צריכות לקבל טלפון ולטפל בזה באופן אישי, ואנחנו עושים את זה. ואתה מאפשר לאנשי צוות שלא התחסנו לגשת למטופלים, יש כלומר גישה חופשית, או שיש איזושהי בקרה על איש צוות רפואי שהתחסן? אין שום דרך לא לאפשר את זה, אבל הריחוק החברתי מוקפד ביותר, הבידודים מוקפדים ביותר, ואכן מאות אנשי צוות שהיו בבידוד, או בגלל שהם היו בקשר עם מאומת, או שהם חלו בעצמם, אנחנו היום קרוב לאפס. יש לנו ישיבת... זה מדהים, זה גם בגלל החיסונים. יש, נכון. אז אתה רואה, הרוב המכריע התחסן. יש לנו ישיבת מטה כל בוקר ב9, שבה כל מנהל מחלקה אומר בישיבת זום, שנמשכת חצי שעה, מנוהלת על ידי האחות הראשית, כמה אנשי צוות, משירות לאומי ועד מנהל המחלקה נמצאים בבידוד. אנחנו סביב האפס. אבל כאילו בהקשר אחר, פרופסור נתן הלוי, נשיא בית החולים שערי צדק, תודה שבאת, ואנחנו מודים לך ולכל אנשי הצוות ולכל הרופאים ועל כל המאבק שלכם בשנה האחרונה, ראוי להערכה וראוי להצדעה. תודה רבה. מרגיש פה כנציגם, בשורות טובות. תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות. חזרנו ואני עם נווה דרומי באולפן, ואיתנו מצטרף אלינו מוטי קסטל, כתב ערוץ 20. שלום מוטי. שלום אראל. והיום אנחנו מדברים על מלחמות ויקיפדיה. פרעות ויקיפדיה. פרעות ויקיפדיה, כן. איזה בחירת מילה. זוכרים. זוכרים את הפרשה המטלטלת, בה הגורמים הלאומיים ניסו לאיים על אילן ישועה, את התביעה בתיק 4000, לכך שניסו לשנות את ערך הוויקיפדיה על שמו. כן, זה היה הספין האחרון של הפרקליטות, שהם אמרו שלוחצים על אילן ישועה, כי משנים, כעורכים מנסים לשנות את הערכת שלו. נכון, אחרי שמה, גם לליאת בן ארי יש ערך בוויקיפדיה. כן. לפני פחות מחודש, נכנס משתמש חדש בוויקיפדיה, בשם אביב שווקי, כשמו אביב של... שווה, אביב שווה אני רואה כתוב, לא שווקי, נכון? אביב שווה? כן, זה, כן. זה כשם, זה כן. מזכיר את שם בעלה של ליאת בן ארי, בן זוגה של ליאת בן ארי.
והוא מוחק מוויקיפדיה משפטים שעוסקים למשל בפרשת עבירות הבנייה של לכאורה ביצע, חשפנו כאן בערוץ 20, היועץ הנציב רוזן התייחס אליה וכולי, היא עצמה התייחסה לזה. נכון, הוא מנסה גם להעלים למשל את העובדה שהתובעת במשפט נתניהו טסה לחוץ לארץ בזמן השימוע לראש הממשלה. בקיצור, אם מי שיפתח היום את הדף ויקיפדיה של יד בן ארי, לא מופיעים הדברים האלה. אין נסיעה באמצע השימוע, אין את סיפור הנכס בראש העין, אין כלום, נכון? נכון, עכשיו אנחנו לא בטוחים בוודאות שמדובר באותו אביב שפיק. ודאי שלא, זה אדם שמזהה את עצמו. אבל אם מדובר בבן זוגה של יד בן ארי, הסיפור הזה הוא פשוט בלתי נתפס. הרי תחשוב מה, הם מדברים, מה בוער להם, ערך בויקיפדיה, לא תגיד לי איזה אתר חדשות עם השמצות וכתבות נאצה נגדך. עכשיו, אלו אנשים שמעורבים עד צוואר בתיקי סיקור אוהד. כן. זה פשוט לא יאמן הדבר הזה. בקיצור, מה שקרה, צריך make long story short, באיזשהו מקום יש מישהו שמוחק, מישהו שמנסה להכניס עורכי ויקיפדיה, הרי זה עורכים, אנשים כולם מנסים להכניס את המידע הזה. מידע שקיים, מידע שכתב בכל העיתונים, בישראל היום, בגלוס, במקומות אחרים. אין את זה. אבל הם הגיבו משהו? יש המלחמות הזאת גם ביניהם, בין האורחים, על הפרשה הזאת. כן, אני ניסיתי לפנות אותו לבד. בוא נראה, פנית. בוא נשמע קטע מהשיחה, הוא גמגם. בוא נשמע את השיחה, אז נשמע אותה. בבקשה. אני לא מדבר עם ערוץ 20, אני לא יודע מי זה. אני לא מעוניין, אתה רוצה, אני אתן לך לדבר עם העורך דין שלי. רציתי רק לדעת אם זה אתה או לא אתה. לא יודע על מה מדובר, תודה. אגב, חס וחלילה, ואנחנו גם לא אומרים שהוא שינה את הדברים. אנחנו רק יודעים שאדם בשם אביב שווק שינה את הערכים, מחק מתוך הערך של ליד בן ארי, את כל הדברים שיכולים בנכס בראש העין. עכשיו, אני גם פניתי אליו אחר כך בשאילתה בכתב. כן. הוא סירב להגיב. כן, אז אנחנו לא, רגע, אגב, צריך לומר, אנחנו בכלל לא טוענים שזהו, אולי מישהו משתמש בשם שלו כדי לעשות את זה, וצריך לבדוק את זה. מה שכן, אני שוב חוזר ואומר, הטענה שהטרדת עד על ידי שינוי ערך בויקיפדיה, היא מגוחכת, כי ראיתי את מה שעשו בערך שלי לנשוע, פשוט גירדו את כל דברי האמת, גירדו את הקטע שהוא קיבל 12.5 מיליון שקל לעסקת יד 2. עכשיו, מה הסיפור? כלומר, גירדו לטובתו. תודה רבה לך. אם נשתמש בטרמינולוגיה של כשניסו לאיים על אילן ישועה, אז הלכו אימים על התביעה, אז אני שואל, האם פה כשמדובר בליד בן ארי, אולי מנסים להלך אימים על ההגנה? כן, לא יודע אם להלך אימים על ההגנה, אני רק יודע דבר אחד. ויקיפדיה אמורה להיות אנציקלופדיה חופשית. איך אתה הופך לעורך? ככל שאתה עורך יותר, אתה מקבל מעמד בכיר יותר. בסיפור הזה נכנסתי לראות קצת את ההשתלשלות. יש בן אדם, יש אנשים באים, עורכים, באים, מוסיפים את הערך, בום, מוחקים את הערך. מוסיפים את האירועים, מוחקים את זה. ופה, הסיפור פה, יותר מאשר הוא מכוון לאותם עורכים מצנזרים, שדברים אמיתיים שהתפרסמו, הנציב רוזן התעסק בהם, אתה בא ופונה, וזה אחד הדברים, הכישלונות של הימין הישראלי. מה הסיפור? כדי להיות עורך בויקיפדיה, צריך להשקיע זמן ומאמץ ולערוך. כנסו לזה, תלמדו איך עושים את זה, ותעשו את זה, כי הנה היום אנחנו מגלים שמנקים ערכים שלמים. אבל אלא, נראה לך, אני באמת תוהה, כן. האדם שעשה את זה, מה נראה לו? שיעלם מהרשת? הנה, נעלם, לא, תיכנסי עכשיו בפלאפון, לא, בסלולרי שלך. לא, ברור לי, אבל עכשיו נמחק המידע על זה שהיא הייתה לא, בדרום אפריקה. אבל נווה, תראי, יש ויקיפדיה מקובלת היום על כולי אלמה, נכון. כמקור מידע אמין, נכון. וזמין. עכשיו הנה אנחנו מראים לכם שבערך על הפקליטה הבכירה ביותר למיסוי וכלכלה במדינת ישראל, שבוודאי שיש רלוונטיות לטענות כלפיה, אתה יכול לשים את זה ולהגיד זה נתון שנוי במחלוקת, היא אומרת ככה, הם אומרים ככה, אבל לצנזר את זה, להוריד את זה, זה לא קיים. אגב, אתה יודע אם מופיע שם התחקיר של ערוץ 20? לא. אין לי מושג? לא, אין שם, אין כלום, לא קיים. לא, לפני שמחקו את זה. אין, לא קיים כלום. לא קיים כלום. זה ויקיפדיה, אנציקלופדיה החופשית, בתנאי שאתם חושבים דומה לאורחים הוותיקים שלה. אבל אנחנו עוברים עכשיו לנושא אחר, וזה אפס משילות בירושלים. שלום לילד מלכה, חבר מועצת ירושלים, תנועת התעוררות. ערב טוב. ערב טוב. רגע, תנועת התעוררות זה לא... ברקוביץ'. ברקוביץ', כן. כן, מה אתם, גם אתם הצטרפתם לתקווה חדשה? אנחנו לא הצטרפנו לתקווה חדשה, עופר הצטרף לתקווה חדשה, התעוררות הייתה הבית לכל המפלגות בירושלים ונשארה כזאת. אוקיי. מה זאת אומרת אפס אכיפה?
תראה, אנחנו מדברים לצורך העניין במקרה הזה על שכונות מעבר לגדר, 4 שכונות, גרים שם בין 70-140 אלף תושבים, מחוץ לגדר ההפרדה, חלק מירושלים המוניציפלית, ואפס משילות ואפס אכיפת חוק וסדר באזורים הללו. כרגע מדובר על כך שעיריית ירושלים בשלוש שנים האחרונות, למרות אין ספור עבירות בנייה, לא אכפה דוח עבירת בנייה אחת, לא החרימה מעבר לגדר, אנחנו מדברים מה? אתה מדבר מחנה פליטים שועפאט, קלנדיה, מה? לא קלנדיה, מ"פ שועפאט, רס חמיס, רס חדש, שכונת השלום, אלה האזורים בעצם, כופר עקב, אלה האזורים בעצם, ושם אני אומר, אפס משילות, אפס אכיפה. רואים, תיקי פיקוח, אפס סיורים בשטח, כתבי אישום. אפס תיקי פיקוח, אפס סיורים בשטח, כתבי אישום, שום דבר. תקופת ברקת, כן הייתה אכיפה? גם לא בתקופת ברקת. הסיפור הזה מתחיל מ-2012, מוטט רגבים מותרת לבית המשפט, על 3 בתים ספציפיים. בית המשפט מקבל את זה שהממשלה והעירייה אומרות, אין לנו מספיק סדק כדי לאכוף את זה, אבל... אבל צריך להיות מספיק עוגנים, אני הייתי לך מסתברה, יגיד לך כל אחד, כל ראש עיר של ירושלים, כדי להיכנס לבצע אכיפה בכפר העקב, אני צריך עוגדה. אני לא יכול לעשות את זה, או לא עוגדה, חטיבה. אני צריך לתפוס, לשתות, שליטה וכו', להכניס, זה, וגם מדובר בסוף בתושבים, שזה יותר בעייתי מאשר למשל במקומות אחרים, נכון? הם תעודות זהות כחולות שם. הם תעודות זהות כחולות, הם תושבים, דווקא זה לא בעייתי. לא. על פניו הם אזרחי בעייתי, ישראל. בעייתי, אבל אתה לא יכול, כמו אם אתה נכנס לביצוע שצהל נכנס נניח ברמלה, אז זה דרך שונה להתנהל בעקב. עצם זה שהגענו בעקב. למצב שאנחנו מדברים פה על זה שצריך דיוויזיה כדי להיכנס לשם, א', זה בעיה חמורה בעיניי, זה דבר אחד. הדבר השני, תראה, חל שינוי בשנים האחרונות. עיריית ירושלים מתיימרת, ובצדק, להעניק יותר שירותים באזורים האלה, התחילה להכניס עובדי ניקיון ותיעוד רחובות באזורים האלה, ואני אומר, אם את זה אפשר להבטיח... זה כן נכנס? בדיוק, זה השינוי החדש. אם את זה אפשר להבטיח, אפשר להבטיח גם... אז מה, מפחדים? כן, התשובה היא שמפחדים. התשובה היא שמפחדים לא אגב להכניס עוגדה. מפחדים, כי זה אירוע מתגלגל מבחינתם. ואירון ירגל ככה שאנחנו נשאיר אותו... כל הסיפור של הכפרים האלה מסביב לירושלים, וצריך להגיד את האמת, חלקם הגדול צורפו בהחלטה המנהלית של משה דיין, זה כפרים שאין להם שום קשר לירושלים, אין להם שום קשר לירושלים כמו שאנחנו מכירים אותה, ובכל זאת הם נכנסו. עכשיו, זה שאלות גדולות ועולות, אני לא אכנס פה כאילו לתהייה מה האחריות של ישראל עליהם, ומה... אנחנו ראינו דבר אחד, ברגע שנבנתה הגדר, מה שקרה זה שהייתה יציאה מהשכונות האלה ומכפר עקב ומפי שועפאט וכו', לתוך מזרח ירושלים, אלה בעלי התעודות הכחולות. כל מפי שועפאט היום מלא בשועים משכם ומג'נין ומרמלה, שאין להם תעודות כחולות ובאים להתפרנס פה. הרי זה גם כן משחק חתול ואחבא, את יכולה לראות בבוקר איך עוברים את הגדר, עושים לעבוד, חוזרים וכו', ושוב... אולי גם צריך להבהיר, אין היום שום מחסום בין רמלה לבין מ"פ שועפאט. כן. אין שום מחסום, הם מגיעים חופשי מרמלה לשם, חלק לחלוטין מירושלים, וזה אחד האתגרים. אלעד מלכה, חבר מועצת ירושלים, תנועת התעוררות, תודה לך, בוא נראה את התגובה, בבקשה. תגובה? תגובת עיריית ירושלים. מדובר בשחתכים מוניציפליים אשר על פי החלטת ממשלה נמצאים מעבר לגדר ההפרדה. החלטה זו הגבילה מאוד את כלל פעילויות העירייה באזורים האלו, לרבות ביצוע פעילות אכיפה מסיבות ביטחוניות ומבצעיות. העירייה תמשיך לפעול בכל הכלים העומדים לרשותה, במטרה לקיים אכיפה גם בשטחים אלו, על אף מורכבות זו. אגב, וראל, מה צריך בשביל לעשות סדר בביר הדאג' למשל? פלוגה, חטיבה? ביר הדאג' זה שטח עצום. את רואה כאילו, את רואה מה היה באום אל-חיראן. אנחנו מדברים על כאילו, על הסיפור של יעקב אבו אלקיעאן. נכון. תראי, אני אומר את זה לכולם. מדינת ישראל, עזבי את מדינת ישראל, יש בפריז שכונות שלמות שמשטרת פריז לא נכנסת. נכון. היא לא נכנסת כי מפחדת להיכנס. אבל לו יצויר שיש שם פצצה אטומית וצריך למצוא אותה תוך 10 דקות, אז תלוי בכמה כוחות אתה מוכן להכניס וכמה כוח אתה יכול להפעיל. וזה השיקולים. כלומר, ברור שאתה יכול לקחת, אתה יכול להרוס כל בית בכפר עקב. אגב, אם אתה... שאלה כמה אתה מוכן, כמה כוח אתה מוכן וכמה כוח אתה יכול להפעיל. אם הזכרת את פריז, אז אם באיזושהי שכונה בפריז ידעו על איזושהי פצצה מתקתקת, הכוחות הביטחון הצרפתיים לא יראו בעיניים. אני לא יודע, מה שאני יודע שהיה פיגועים קשים מאוד מאוד בפריז, ויש עדיין שכונות מסביב בסאבר, בפרברים של פריז, שהמשטרה שם לא נכנסת. שוב, לא בכוחות מצומצמים, אבל אנחנו עוברים נושא גם למשטרה. חברנו ממשטרת פריז למשטרת ישראל, שלום לשריה ארוש, כתב התיישבות ערוץ 20. הלאה, ערב טוב. מה אתה מביא לנו היום?
אז בשבוע שעבר נעצרו 5 צעירים יהודים על ידי השבק, ונלקחו לבית מעצר, ושם חקרו אותם וכולי. כמובן שהסיבות לא ממש פורסמו, אבל ביום שישי בית המשפט, בצעד חריג, בעצם מגנה את המשטרה ואומר להם דבר כזה. דבר ראשון, אומרים, לא מסרו את כל הראיות שצריך בשביל לבצע את החקירה. דבר שני, משטרת ישראל אומרת, השופט אומר שמשטרת ישראל פעלו בחוצפה ולא נתנו לבית המשפט לנהל את סדר היום בצורת תקינה. ועוד דבר, הוא אומר שההתנהלות של המשטרה פגעה בזכויות העצירים. זה בעצם הסיפור שהיה, בעצם סיפור שהתחיל בכל תרועה, וכמו שראינו נגמר בכל ענות חלושה. בית המשפט מחייב את מרחב, את המשטרה לשחרר את כל העצורים חוץ מאחד למעצר בית, ואחרי אחד, אחד שנשאר, נגדו ממשיכה החקירה. אבל בגדול, מה שאנחנו מגלים זה שבית המשפט שוב פעם, כאילו, כל פעם אחר פעם חוזר לנזוף במשטרה, למה אתם לא מעבירים לנו את כל הפרטים? צריך גם להזכיר ששבוע שעבר... אגב, הם שוחררו, כן? אבל כן. על מה הם נעצרו מלכתחילה? אז את זה לא בוחרים יותר מדי לפרסם, טוב, זה אירוע שבקי. אירוע של השבק. הם נעצרים על ידי המשטרה, אבל מועברים למתקן, אם אני מבין. נעצרים על ידי השבק, ומועברים לטיפול של המשטרה, אבל גם השבק מתערב, לא ממש מפרסם, לא להם, לא למשפחה. ולכל זה מתווסף, לפני שבועיים, הוטלו כל ההגבלות נגד הנערה שכינתה בהפגנה בצומת שלה, כינתה שוטר וקרא לו פיצי. ביטלו האשמות נגדה. ביטלו, ברוך השם. השופט אמר להם, אתם מבטלים את כל מה שעשיתם, לרבות. כן. כל הכסף ששמו. רגע, ורישום פלילי וכולי נשאר לה? מה שהיה נעצר, נעצר את זה. כאילו, לא, אבל בעצם מה, הוא משחרר אותה, הוא מזכה אותה, מה, או שבסוף הוא אומר, אין פה תיק. אין פה תיק, הוא אומר, גם צורת המעצר שראינו בצורה אלימה לא פרופורציונלית, וגם מילת המעצר, בסופו של דבר היא הייתה בהפגנה, היא לא עשתה משהו יותר מדי חמור, היא אמנם לא יפה לקרוא לשוטר פיצי, גם לא יפה לקרוא לך פיצי. לא, לא יפה בכלל. היינו אמורים לדבר עם עורך דין עדי קידר, חוננו, על הסיפור הזה, אין לנו אותו, אבל אנחנו מנסים להשיג אותו בטלפון. אם כן, הנה בשורה לכל מקרי פיצוי לשוטרים, אם אתם נערות, לא יעצרו אתכם, לא יזמנו אתכם לחקירות. לא, אבל צריך להגיד למה נדרשנו לזה מלכתחילה, לסיפור של הפיצי. כן. כי הרי באותו ערב שדיברנו על זה, שסיפרנו על אותו מעצר, גם הזכרנו מעצרים שונים, של אנשי ימין, שדברים יותר גרועים, סליחה, שלא עשו בהם כלום. מה זה? כולנו ראינו את אותה תמונה של גברת באבחת ההפגנות בתל אביב, הולכת ליד פרש משטרה ומקללת אותו כללות. אני אפילו לא יכול לחזור, זה ערוץ כאילו זה ובשעה הזאת. ובכל זאת, אף אחד לא עצר אותה ואף אחד לא הגיש נגדה כתב אישום. פה בסיפור הזה, במתחנת מודיעין, כנראה מאוד משועממים, ועצרו אותה והם קיבלו בראש. ויש עוד סיפור שאם כבר אנחנו מדברים, אז הגיע לנו סיפור בעצם מאתר הקול היהודי, הגיע לנו סיפור אם אנחנו מדברים כבר על אכיפת המשטרה. אז יש כאלה שעוצרים, שהאכיפה נורא בררנית, ויש כאלה שהאכיפה הרבה פחות. אוי, זה מצחיק, הסיפור הזה את חייבת לשמוע, זה סיפור, סיפור מצחיק. לפני, בחודש אוקטובר נגנבו ממושב נעמה שבביקה טרקטורים של חקלאים. זה כמה חודשים, חודשיים לאחר כן, משטרת ישראל בפעולת בילוש מגיעים לאחד הכפרים באזור ועוצרים בחור שחשוד בגנבת הטרקטורים. בנוסף, הם גם מפרסמים תמונות של שני טרקטורים, אם יראו אותם למסך אפשר לראות אחד שאלות את התמונות ואחד אדום, ויותר מזה, בדוברות המשטרה מוציאים הודעה, הלילה עצרנו את אותו בחור, ויש את שני הטרקטורים. הנה, תמונות של דוברות המשטרה. טרקטור אדום, תביאו את הטרקטור השני, תראו גם כן, בבקשה. כן, בדרך הטרקטור. מגיעה אותה אישה, מגיעה הודעה. והנה הטרקטור הכחול. כן, מגיע. אחד אדום ואחד כחול, כן. ובעצם אותה חקלאית שנגנה ממנה הטרקטורים, מסתכלת על התמונות ואומרת, זה הטרקטור שלי. כן. פונה למשטרת ישראל, ומשטרת ישראל יש כמה גרסאות. לנו אמרו, שני טרקטורים באמת הוחרמו. פניתי למה, זה מה שאמרו לי. איפה הטרקטורים נמצאים? איפה הטרקטורים? איפה הטרקטורים? אז זה משטרת ישראל. אצל שאול הטרקטור. אז הטרקטור שהיא יכולה להגיד בוודאות, זה הטרקטור שלי, אליה לא הגיע. אבל התמונה, משטרת ישראל ראתה את הטרקטור, הייתה עם הטרקטור, לא יודעים איפה הטרקטור. נעלם טרקטור! מה זאת אומרת? אך, אני אוהב את הספר הזה. שהיה לי ילדים קטנים, כמה הייתי מקריא על שאול הטרקטור, אבל עכשיו אנחנו עוברים לעורך דין עדי קידר, חוננו, שלום עדי. ערב טוב. מקווה שלא עבד לך איזה טרקטור. לא, אני לא בענייני טרקטור. לא בענייני, אתה בענייני מעצר השווא, לפחות והביקורת של בית המשפט. מה אתה למד ממנה מהביקורת הזו? אני לא כל כך יכול ללמד, אני כבר מכיר את זה. אני חושב שמי שיותר להעמיק בעניין זה הציבור.
שצריך להבין איך עובדת המשטרה באופן כללי ואיך עובד ימר שעה. ונעשו דברים חמורים, זאת אומרת, השורה התחתונה, בואו נתחיל מהספוילר, ישבו ארבעה חשודים במעצר לילה, לילה נוסף לחינם בתנאים קשים, הכל בגלל התנהלות מסתירנית, מה שנקרא אנחנו בתקופת מגילת אסתר, אסתר הפנים, עובדים בהסתרה, לא משתפים את בית משפט, לא משתפים את ההגנה, ובעצם מביאים לבית משפט חשודים, שלאחר שביקשו עליהם 15 ימים ו10 ימים, ואנחנו מערערים ומקצרים את המעצר, אז מסתבר שכבר היה אפשר יום קודם עוד לשחרר אותם, ובהגיענו לבית המשפט, בית המשפט גם כן נרתם למלאכה הזאת וחקר ובדק, ומצא שאכן ההתנהלות הייתה לא בסדר, וזה עוד אירוע שמתחיל בסיפור גדול, שאני מאמין שבימים הקרובים ייחסה, ובסופו של דבר נגמר בלא כלום. כן, וצריך לומר, גם שעה של מעצר, שאתה לא צריך לשבת בה, היא שעה יותר מדי. מעצר של בני אדם, במיוחד במדינה, וזה מדהים, במערכת שמדברת על חוק יסוד כבוד אדם וחירותו, ומצטטים תמיד את אהרון ברק, שמערכת נמדדת ביחס שלה לאסירים, אז יום במעצר, וזה לא משנה אם מדובר, יהודי ערבי לא אכפת לי, יום במעצר שווא, הוא יום בוזבז בחיים, והמדינה צריכה לשלם את עליו, זה נורא והיום. עורך דין... עדי קידר. עדי קידר, שברח לי לרגע, היה לי בלק, אתה יודע שאנחנו מכירים, אז אנחנו מחכים לשמוע מה הסיפור הגדול באמת, שיהיה מותר לחשוף. תודה רבה, אדוני. שיהיה לך המשך שבוע נעים. תודה רבה. נצא להפסקת פרסומות. ובמסגרת יציאתנו, צריך את זה, אני מפחד אפילו להגיד את זה. כן, שלא לפתוח עין. כן, אני רוצה לפתוח עין, לא זה. אבל כאילו, בניסיון לצאת מתוך הקורונה, מהסגר והקורונה, לפחות או יותר חיים נורמליים, תחת המגבלות, אחד הבשורות הגדולות זה שובו של עולם התרבות. אמת. נמצאת, כמו זה, כשאומרים תרבות, אני ישר שלפת, אני שבע מזיה, מנכלי תיאטרון החן, שתספר לנו מה, וזה בתיאטרון נורמליים, איך זה הולך להיראות? אהלן אלישבה. ערב טוב, אז אנחנו פותחים אחרתיים, אנחנו גם הראשונים שפותחים בארץ, שזה בכלל משמח אותנו שהצלחנו להתארגן. חיכינו לזה 5 חודשים, ויש תיאטראות שחיכו כבר שנה, כן. סגורים. בסוף בסוף זה הולך להיראות די דומה למה שאנחנו זוכרים מתיאטרון. יהיו 75% תפוסה, וכמובן עם מסכות, שככה זה היה גם קיים. מחוסנים, לא מתחסנים, אתם תעשו. זהו, האנשים שיכולים להיכנס זה רק אנשים שהם שבוע אחרי חיסון שני, או מחלימים, בלבד. זה שלכם או זה מדיניות שלכם, או מדיניות היציאה מה... זה מדיניות התו הירוק, לדעת. זו מדיניות התו הירוק. אנחנו היינו שמחים להכניס אנשים גם עם בדיקת קורונה שלילית, אבל החליטו כרגע לא, ואנחנו... ומזנון, וכל הדברים וכולי, הכל פועל כרגע. או שכל המשחק פה מתחיל להשתנות. לא, כרגע אין קפיטריות עד 9 במרץ, ואני מקווה שמ9 במרץ שיפתחו מסעדות בזה, אנחנו נוכל גם לפתח קפיטריה. ומה הבשורות? מה עושים השחקנים שלכם? מה להקה עשתה בזמן באמת הסגרים הללו? בעיקר בבית, זה נורא עצוב. אנשים עשו קצת ימי צילום לסרטים. יש חל"ת, וכאילו קיבלו משכורות. כן, אז השחקנים שלנו הם עובדי החאן, אז הם קיבלו חל"ת, אבל אתם יודעים, חל"ת זה לא משכורת. לא, אני לא, אני אומר, לא, רק לדעת שיש, כאילו, את יודעת, בסופו של דבר, מי היו בחאן, היו שחקנים אדירים, ששון גבאי היה בחאן, אני זוכר בתור יד זה. אתה ממש לא מעודכן. לא, אני הולך איתך להיסטוריה, אני זוכר, היה שכן שלי, אישוני הקבאי היה. גדלתי בירושלים איתה. ששון גבאי היה ממש. לא, והם חיים. לא, אבל אין לזה אז... כל ההצגות חוזרות, או שזה בהדרגה? לא, אנחנו לגמרי החזרנו את כל העובדים כבר לפני 10 ימים, וכל ההצגות שלנו חוזרות. להפך, אנחנו מתחילים עכשיו הפקות חדשות. אנחנו ביום שלישי עולים עם הצגה חדשה שעוד הקהל לא ראה. אנחנו אופטימיים, אמרנו, אנחנו הולכים עד הסוף. אתם אומרים כאילו אנחנו הולכים עד הסוף. בזמן הסגר כן עשו חזרות וכולי, בזהירות וכולי, אני מבין. כן. אתם לא יכולתם לעלות... עשינו חזרות, וגם תיאטרון החאן עבד כל הקיץ, כי אנחנו הוצאנו את התיאטרון למרחבים פתוחים, עבדנו באמפיגן הפעמון ובחצר שלנו ובסמטאות שכונת ימין. אתם מחזיקים את עצמכם? כאילו, או שאתם כאילו... לא, אנחנו הרוב הקצוות. הקצוות? כל התיאטרות בארץ, אגב, חיות על הקצוות. החאן באמת, בגלל שהאולם שלו יחסית קטן, אז אחוז הקצוות הוא גבוה. אנחנו בלי הממשלה לא היינו כאלה. צריך לומר, זה צריך, גם ירושלים צריכה תיאטרון משלה, ותיאטרון החן, אי אפשר שהכל ילך להבימה. לשם מה זה? צריך לשמר את הזיכרונות של הראל. אני כאילו זה, אני רושם. זאת הסיבה המרכזית שאני חייבים. בדיוק, הכל עומד שם שאני אלך.
אלישבע מזיה, מנכ"לית תיאטרון החאן, תודה לך שבאת לאולפנינו, והלוואי שנדבר רק בנושא תיאטרון, ולא נזכיר את המילה מגפה עוד ולעולם עוד. תודה רבה. אמן. אמן. עכשיו אנחנו הולכים למשהו אחר, כאילו במעבר אחד לחלוטין. את יודעת, הסיפור, מה את אומרת על סיפור השחרור של אותה צעירה חרדית? שווה או לא שווה בעינייך? שווה. בטח שווה. אני גם אגיד לך עוד משהו. אם ככה יראו עסקאות השחרור שלנו העתידיות, דיינו. במקום האלף מחבלים ששחררנו עבור גלעד שליט. כן, אנחנו לא יודעים. שוב, אני אומר כזה דבר. במידה מסוימת, צריך לבוא ולומר, עסקה כזאת טוב שנחתכה מהר, נחתכה מהר כמה שיותר, כדי לא להיגרר. אתה לא יודע מה אפשר אחר כך לעשות, איזה קלף מיקוח הייתה יכולה להשתמש. היינו יושבים ובוכים ורואים אותה מתחננת ששחררו אותה. סגרו עסקה מהר, גם נתנו לפוטין את הכבוד וכולי, אבל לא לשכוח שיש חיילי צהל, חללי צהל, בידי החמאס. חמאס לא מוכן לחלופה כזאת, הוא מבקש שחרור אסירים, אבל מי שנרתם כדי לסייע ולהזכיר לנו שיש לנו את שני חללי צהל, הם החבר'ה החרדים שמתגייסים לגבעתי, ואיתנו הרב חנוך רוגוז'ינסקי, חסיד גור. שלום וברכה. ממייסדי המסלולים החרדים בצבא. וואה, אז מה עשיתם? מדובר בנוער שעתיד להתגייס בקרוב לחטיבת גבעתי, לפלוגת תומר. זו פלוגה חרדית, בגדוד רותם. פלוגה שהוא פרויקט של, לדעתי, של תת אלוף אופר וינטר התחיל אותו, נכון? צריך לתת לו את הקרדיט. נכון, אני פגשתי את וינטר לפני כמעט 7 שנים, ואז הוחלט על הקמת פלוגה כזו, פלוגה חרדית, בגדוד קיים, בגדוד רותם. והיום, אתה יודע, לראשונה, מי שמפקד על הפלוגה הזו, על, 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 על מחזור הטירונים, זה בחור שהתגייס לפני כמה שנים, בחור חרדי. וואו, איזה והיום יופי. והיום הוא מפקד הפלוגה. סגר מעגל. סגר מעגל. והוא בעצם היה איתנו, אותו בחור בשם מנדי, היה איתנו גם כן כאשר הוא היה לקראת הגיוס, כנער שרוצה להתגייס לחטיבה. ועכשיו הוא פגש את כ-30 חבר'ה, נערים חרדים, שרוצים להתגייס לגבעתי. ועשינו איתה מסע, מסע להשבתו של הדר. נפגשנו באנדרטת חץ, כן. שחור, על גבול הרצועה. אביו של הדר, פרופסור שמחה גולדין, בא ושוחח עם הנערים. זה היה ממש מעמד מרגש, ממש דמעות. מדהים. מה גרם לך להקים את זה? אני חושב שבעניין, אם לא ניכנס לדיון הפוליטי או לדיון הערכי של סוגיית גיוס החרדים לצהל, אני חושב ש... לא יכול להיות מקום במדינת ישראל שבו חרדים לא יהיו. זאת אומרת, חרדים שרוצים, בדרך כלל אלה שמתגייסים, זה בצורה וולונטרית, הם רוצים להתגייס לצה"ל, צריך פשוט לאפשר להם מקום שאליו הם יכולים להתגייס. אני אשאל אותך בכל זאת, אבל מה לך, אתה יודע, אני מכיר עוד רבנים שעסקו בזה, בכל זאת, מה שמיוחד בך, אתה חסיד גור, ואיך זה התחבר לזה שאתה עושה את הדברים, ואיך מקבלים את זה בחסידות? אני לא מייצג קהילה מסוימת, כן. זו השקפת עולמי, כן. אני מאמין בעניין הזה, אני חושב שבסופו של דבר החרדים, הציבור החרדי הוא חלק בלתי נפרד במדינת ישראל, והוא צריך לתרום את חלקו בכל מקום שהוא יכול לתרום. אנחנו רואים, אגב, יש ארגוני חסד, ארגונים כמו זקה ואיחוד הצלה, שבהם הם תורמים תרומה משמעותית, ואני חושב שגם במקום כמו שירות קרבי, שזה הדבר הגדול ביותר שבו אזרח יכול לתרום לביטחונה של המדינה, לביטחון האזרחים, להצלת חיים. אני חושב שזה מקום שגם בו חרדים צריכים להיות, להשתתף, ואם לא במסגרת החוק, אז בצורה, כמו שאמרתי, וולונטרית, חרדים יוכלו להיות במקום כזה. אז כמה חיילים כבר, יש גם פלוגה, צריך לומר, פלוגת צנחנים חרדית, שזה נדמה לי, יש שני מחזורים בסך הכל? לא, כבר לאחר כשנתיים שהפלוגה הייתה קיימת בחטיבת גבעתי, בעקבות ההצלחה הזו, אז קצת לפני יותר מ4 שנים הוקמה פלוגה נוספת במודל זהה בחטיבת הצנחנים, פלוגת חץ, שזה חרדים צנחנים, בגדוד 202 של חטיבת הצנחנים. טוב, עד שלא תגיעו לגולני זה לא נקרא. הרב חנוך רוגוז'ינסקי, ברוך תהיה, תודה רבה לך ועל
על המעשה שלך, ועל המעמסה שאתה לוקח, ועל העידוד שאתה נותן לחיילים האלה. אנחנו אוהבים אותם, וכל הכבוד גם עם המרוץ והמסע למען הדר גולדין. תודה רבה שבאת לנו. תודה לכם. תודה רבה. נמצא איתנו כאן, גם כן בחור ש... גם הרב חנוך. הרב חנוך לנער על פי דרכו. הרב חנוך לנער על פי דרכו. נמצא איתנו כאן, הרב ינון מגל. אתה מכיר את אלה שצריכים את המצלמה אליהם, שיראו את ה... בגלל שהרב עוד לא יצא מהפריים, אז עוברים אליי? אה, הנה עברו. שהם צריכים שיראו שמורידים, שמורידים את המסכה. לא, יש כאילו, יש טקס. טקס זה באולפנים, ככה עושים טקס. מה העניינים? בסדר, ברוך השם, תודה שהזמנתם אותי. למה קראתם לי בהתראה כל כך קצרה? כן, אתה יודע, נכנסנו ללחץ, היינו צריכים לסגור את התוכנית, היה חזר לנו כמה דקות, אמרנו, יבוא מישהו, אתה יודע, דבר. מה נשמע, מה קורה, מה הולך? מה שלך, הכל טוב. הם התרגשו מהסרטון של בן גביר. לא יאמן. נשמע. כל היום כותבים בארץ. שהיא דיברה על ניצולות שואה, כאילו דברים מטורפים. פורנו, איזה פורנו רואים ביום. כשהם פה מספרים עליה בדיחה עם אוהב היטלר, כן. אז כאילו, זה, לא מספרים בדיחות. יאללה, עלינו אתם באים לעבור. יש עלינו, יאללה, יש עלינו תהנה, אבל עלינו... קיצור צדר, לא הלך להם. לא. הם ניסו, נשכו, זה לא הלך. צריך לזהות את זה מהר. איך שהם מתחילים להזדעזע, צריך לצחוק. אמרתי לה, הטעות הגדולה הייתה של ימינה, למה? במקום לתת לסמוטריץ' ולבן גביר לריב, נכנסו כאילו, קפצו יחד עם השמאל וחטפו בראש. לא, אבל סמוטריץ' נלחץ מהתגובה של ימין. אגב, סמוטריץ' פה פישל, אני חייב להגיד. כן, יצא קצת... לא, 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 זה חמור מאוד וכל מיני... שלחתי לו וואטסאפ, בצלאל, מה אתה קופץ? מה? הוא עשה בשכל. אה, מה? למה הוא עשה בשכל? בוא נשמע. לא, כי הוא משמר חלק מהמצביעים שלו שיכול להיות שזה הפריע להם. אני חושבת שהוא צודק. הוא אומר, יש אנשים שהם מתונים. הוא משמר מצוין. אנחנו עובדים, יש לנו חברה לשימור, זיתים. ארי פליישמן אמר משהו נכון. ארי פליישמן התכבד, אבל אנחנו חייבים לסיים. יודעת, יש לו בכל זאת, צריך להעביר לו את הלפיד. עכשיו, תשמע וואטסאפ ששלח לי מישהו. כן. ערב שבת אני מתפלל ערבית ליד הבן שלו, ואני אומר, אוהב עמו ישראל לעד בכל, ואז אני שומע את הבן שלי אומר בכל כמסיח לפי תומו, ברוך אתה, 3 נקודות, אוהב דקים. ובנימה, בנימה פסימית זו, אנחנו נסיים את התוכנית. ייצור, אני אומר שהילדים יחזרו דחוף לבתי הספר. חייבים, במהירות. ראיתי אתמול מה ששמת, את הדבר הזה בטוויטר, הסתגלת לגמרי. זהו, נגמר לנו. אבל עוד לא דיברנו מה יהיה בפטריוטים. אבל זה כל העניין, אני משאיר אותם במתח. אוקיי. שם כולם אומרים, מה יהיה בפטריוטים? מה יהיה? מה יהיה בפטריוטים? מה יהיה? מה יקרה? ביי.